ויענונו כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מסים למען ענותו בסבלותם. ויבן ערי מסקנות לפרעה, את פתאום ואת רמסס. ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ויהי בימים הרבים ההם, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימת מלך מצרים, וינחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו בתעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא את עניינו, זו פריסו דרך ארץ, כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים ואת עמלנו, אלו הבנים, כמו שנאמר, כל הבן הילוד היהור תשליחהו, וכל הבת תחיון, ואת לחצנו, זה הדחק כמה שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים.